נשים בדואיות ביישוב המסורתי עסקו בהריגה ורקמה. כשעברו ליישוב המודרני, הם התחילו כל מיני עבודות כדי לקשט מכסה של מאוורר למשל. או בקבוק של קוקה קולה, זה לא היה בעבר, זה משהו חדש. הקישוטים האלה משתמשים בהם בבית, לקשט את הבית בחיי יום יום. וגם לאירועים כמו חינה וחתונה. הן יוצרות מין אומנות חדשה בזה שהן לוקחות חפץ שהיה אמור להיות בזבל ומקשטות את זה והופכות את זה לעבודת אומנות. בקרב הדור הצעיר, צעירות מזלזלות, בזה לא כל כך מתחברות לזה. חשוב לנשים המבוגרות לשמר את המסורת ולהעביר את זה הלאה. יש כאלה נשים שמתפרנסות מזה, מזכירות את זה באירועים, ויש כאלה שנותנות את זה במתנה, ויש כאלה שנוכלות את זה לתיירים. זה המקל הזה עשרות שנים, זה היה משתמש אותו האבא, ואנחנו משאירים אותו למזכרת. נשים בדואיות שעברו ליישוב המודרני, הן יוצרות מין אומנות חדשה. החוטים שפעם הנשים היו מכינות בבית, הן היו מכונות בשוק. זה, קוראים לזה ספיפה. האישה עבדה אז לשנה שעשתה את זה.